נראה קוף ג' שורה חמישית, שישית. אמר רב יוסי, עסקנו בשאלה של אדם שרוצה לכתוב מילה שלמה וכתב שתי אותיות כמו שם משמעון או משמואל או נח מנחור ודן מדניאל, ולמדנו שאם הפעולה הזאת היא נחשבת מלאכה במקום אחר, כי אז יצא שגם אגם שהוא חשב אחרת, אבל למעשה הוא עשה פעולת מלאכה. רב יהודה אמר שאפילו אם הוא כתב שתי אותיות זהות, זה גם אותו דין. ורבי יוסי אמר עוד יותר מכולם, שלמעשה במשכן בסופו של דבר זה לא היה אפילו אותיות, זה היה רושם. זאת אומרת, המטרה הייתה להשוות בין הקרשים כדי לדעת איזה קרש לחבר לאיזה. אז ממילא אפילו בצורות, אם היו רושמים איזה מין רישום כלשהו, סימן כזה או אחר, זה היה משווה לנו בין הקרשים, וכך היינו יודעים איזה קרש לצרף לדרום ואיזה לצפון וכן הלאה. ולכן יצא שגם אם אחד כתב שני סימנים ולאו דווקא אותיות, הוא גם יהיה חייב. ואם מישהו כתב סתם קשקוש ללא שום, אז קשקוש זה ציור, אז אם הוא כתב אחד אז אולי זה עוד לא, אבל אם שניים אז אולי כבר זה בעיה. אמר רב יוסי, לפי משום כותב הוא חייב, אלא אינו חייב אלא משום רושם, שכן רושמים על קרשי המשכן לידע איזו היא בן זוגו. ולכן הגמרא אומרת, לפי כך שרת שריטה אחת על שני נסרים, או שתי שריטות על נסר אחד, חייב גם צורות שונות ומשונות, שהם סימנים יכולים להביא את האדם בחיוב. שמעון אומר, מצאתי בעניין נשיא שחטא בשגגה, כתוב עשה אחת מהנה. מה לומדים מכאן? יכול עד שיכתוב את כל השם, או עד שירוג את כל הבגד, עד שיעשה את כל הנפה? תלמוד לומר מאה אחת, אפילו רם חלקי הדבר שהוא חשב לעשות. אם מאחת יכול אפילו לא כתב אל האות אחת, אפילו לא הרג אל החוט אחד, אפילו לא עשה אל הבית אחד בנפה, אולי גם אז חייב. תלמוד לומר אחת, פעולה שלמה. אז איך אפשר ליישב בין הכתובים? מצד אחד אתה דורש פעולה שלמה, ומצד שני אתה אומר שגם חלקי פעולה חייבים עליה. הכיצד? אינו חייב שיעשה מלאכה שכיוצא בה מתקיימת. היא באופן עקרוני יכולה להיחשב מלאכה אחת. רק הוא עצמו רצה לעשות כנראה פעולה גדולה יותר. בסוף עשה את זה. רבי יוסי אומר, ועשה אחת ועשה הנה, פעמים שחייב אחת על כולם, ופעמים שחייב על כל אחת ואחת. וקטן ימי, רבי יהודה, מסופו של דבר, כשאתה מסכם את הדברים, יצא לך שרבי יהודה הוא זה שאומר שאפילו לא כתב אלא שתי אותיות והם שם אחד, חייב. משמע שגם אם הוא כתב אותיות שוות לפי רבי יהודה, חייבים. במשנה לא היה משמע ככה. עונה הגמרא, לא קשיא, עדידי אדרבי. נכון, במשנה לא משמע ככה. במשנה משמע שצריך אותיות שוות, אותיות לא שוות, ככה רבי יהודה, כך שיטתו. אבל רבן גמליאל חייב אפילו באותיות שוות. וזה הברייתא שלנו. תניא, רבי יהודה אומר, משום רבן גמליאל, אפילו לא כתב אלא שתי אותיות בין שם אחד, כגון שש, אותה, תואר, או גג, או כך. אז ההלכה היא שהוא חייב. מנסה הגמרא לבחון, ומה רב שמעון לכאורה אומר ממש כמו תנא קמא. רב שמעון אומר שמתי חייבים? רק כאשר המלאכה הזאת יש לה במקום אחר תוקף. אומרת הגמרא, וכי תימא א' א' דאה עזרך איכא ביניו. אולי תנא קמא, שזה רבי יהודה, סבר שא' א' לא מחייב, כי לא מצינו א' א' בכל המקרא. ואילו רב שמעון סבר, כיוון דאיתי בגילטורי, יש כאלה שכותבים כישופים או קמאות, הם כן כותבים א' א'. אז כיוון שיש כזה כיתוב בעולם, אז באלמה זה קיים, אז לכן חייב. אז יצא שרב שמעון מחמיר, ולמרות שבמקרא עצמו לא מצאתי כזה צירוף אותיות א' א', אבל מצאתי כזה צירוף בעניינים אחרים של קמאות וכישופים,
אז אפשר שגם בכגון דה הוא יהיה חייב. יצא שרב שמעון החמיר ואמר שחייב גם באותיות שוות. אבל הגמרא שואלת... איפה יש בתורה? אמר, אזרחה. לא, שם זה א' עין. אז לכן, מה שאתה מצטט, זה פסוק בישעיה, אני השם ואינו זולתי אל אלוקים, אעזרך ולא ידעתני, פסוק בישעיה. אבל לא פסוק בתורה. שואלת הגמרא, אז אתה אומר שרב שמעון מחמיר, ואני שואל אותך, ועתניא קודח כלשהו חייב, או המגרר כלשהו, או המאבד כלשהו, או עצר בכלי צורה כלשהו. פה כתוב שאפילו על כלשהו חייבים. ואילו רב שמעון אומר, עד שיקדח את כולו, או עד שיגור את כולו, עד שיאבד את כולו, עד שיצור את כולו. אז הנה אתה רואה שרב שמעון מקל, הוא לא מסתפק בזה שאתה עשית מעשה כלשהו וכבר מחייב אותך. אז אם כן, לפי רב שמעון, אם הוא עשה חלק מהמלאכה, צריך להיות פטור. אז לשיטתו של רב שמעון, גם בכותב, הוא לא התחייב, אלא אם כן הוא כתב את כל המילה שהתכוון לה, כך נאמר. אלא רב שמעון, באמת, האט על השמועין, ענת שכתוב את השם כולו. כן, אין לחינם מזו שיטתו. רב שמעון סובר שאם אחד חשב לכתוב שמעון, הוא לא יהיה חייב עד שיכתוב שמעון. אנחנו חולקים על רב שמעון, יש הרבה תנאים שחולקים על רב שמעון, אבל זו שיטתו של רב שמעון. שואלת הגמרא, ממצית אמרית אחי, ועתניא רב שמעון אומר, ועשה אחת, יכול עד שיכתוב את השם כולו? תלמוד לומר מאה אחת. אז הנה אתה רואה שחייבים אפילו על חלק המילה. עונה הגמרא, תריץ ואימא אחי, יכול עד שיכתוב את הפסוק כולו, תלמוד לומר מאה אחת. מספיק מילה אחת, העיקר שהמילה הזאת תהיה שלמה, הוא כבר הוא יהיה חייב. אז אפילו מי שאומר, אני התאמרתי לרשום פרשייה שלמה, כתבתי חצי. זה הגבול שבאמת הוא מודה שמספיקה מילה אחת. רבי יוסי אומר, ועשה אחת ועשה אינה, פעמים שחייב אחת על כולם ופעמים שחייב על כל אחת ואחת. אמר רבי יוסי ברב חלינא, מה איתה אמרת רבי יוסי? כתוב אחת וכתוב מאה אחת. כתוב הנה וכתוב מהנה. אז מה זה התוספת מם, הנה למילה אחת, הנה למילה הנה? אז אני לומד אחת שהיא הנה והנה שהיא אחת. אז בכל מילה בעצם המם מיותרת, ואני לומד אחת שמעון, מאחת שם משמעון. הן האבות, מהן התולדות. אחת שיהנה זה סדון שבת ושגיגת מלאכות, והן השיחת שגיגת שבת וסדון מלאכות. למדתי לכל הציורים האלה את החיוב. שיטת רב שמעוני, שיש גבול בין פרשייה שלמה למילה שלמה. מילה שלמה חייבים, פרשייה שלמה אם הוא חשב לכתוב אבל כתב מילה, הוא חייב על המילה, אפילו שהוא לא כתב את כל הפרשה שהוא חשב לכתוב. בוא נחזור וננסה רגע להיכנס לעצם הדין. מה שאתה פה אמרת לי, שאם בן אדם יכתוב שם במקום לכתוב שמעון, הוא כבר יהיה חייב. והשאלה שלנו, הרי אם הוא היה רוצה לכתוב שמעון, אז הוא כתב שין מם, מה שנקרא מם באמצע המילה. ואילו מם של שם זה מם של סוף מילה. אי אפשר להחליף בין אחת לשנייה. וכאן אתה רוצה להגיד לי שהוא נחשב כותב, אבל זה ממש לא אותיות קשורות אחת לשנייה. כי לא כותבים שמעון עם מם סופית באמצע. אמר רב יהודה, מצינו שם קטן משם גדול מדמי, והרי מם זה שם הוא סתום. כוונה המם היא מם סופית, והמם דשימון הוא פתוח, זה מם לא סופית. נו אז מה? אז איך אפשר לכתוב? אתה אומר לי כתב שם משימון, הוא כתב שין ומם לא סופית, אז הוא בעצם לא כתב מילה שלמה, כי שם לא כותבים ככה. אמר רב חיסדא, אז אולי נאמר שסתום ועשאו פתוח כשר. טוב, אז אולי באמת צריך לסכם ולומר שסתום ועשאו פתוח כשר, וזאת הסיבה. שגם אם הוא כתב אותיות כאלה, זה בסדר. שואלת הגמרא, אבל למדנו לא ככה. כתוב וכתבתם, פירושו של דבר, שתהה כתיבת תמה, שלא יכתוב אלפין עינין, או עינין אלפין. אתה אל תבלבל לי בין א' לעין, או בין ב' לכף, או בין כף לבית, או גמין צדין, או צדין גמין, גם לא בין ג' לצדי.
דלתים ראשין או ראשין דלתים, אל תבלבל בין ראש לדלת, או היין חיטין או חיטין היין, ה' וח', או ווים יהודין או יהודין ווים. אתם יודעים, יש אמירה כזאת שגם ספר תורה שבה היכל, תלוי במזל. איזה מזל? מה המזל? מה המזל? הוא ספר תורה, מה המזל? אז אמר מישהו שאם לפעמים... אצלנו היה חוץ לארץ, בספר תורה, והחליף ספר תורה חדש, צריך להוציא אותו כל השנה. והיה ספר תורה שלנו שהיה יוצא בשבת, שבת מיוחד, שבת מליקיפור, משהו כזה. והיה מחלוקת, זה חדש או זה, כי זה קבוע לצאת, וזה חדש, היה מחלוקת. בסוף הגביעו אחד, איזה מהם אני לא זוכר לי, כן, הגביעו אחד, נפל. היה למעלה, לא, שמן, שמן של נר דלוק, כן, ונפסל בזה, נשפך שמן עליו, נפסל, יוצאו את השני. כן, אז זאת אפשרות אחת, ויש אפשרות אחרת שהבאתי אותה בשביל הו' והי'. כידוע שאם יש עוד אחת שלא ברור אם זה ו' או י', לא ברור אם זה י' ארוכה שזה הפך להיות ו' או שזה י' ממש, מה עושים? לוקחים ילד קטן, נו אז לך תדע ילד קטן, זה ממש מזל אם הוא יגיד י' או ו', זה נקרא אפילו ספר בתורה של היכל, זה לא יודע מזל. טוב. הזין נון, נון וזין, תת פי ופי תת, וכפופים ופשוטים ופשוטים וכפופים, וממים וסמכים וסמכים וממים, סתומים, פתוחים, המם הכוונה עם המם סתום או המם פתוח. פרשה פתוחה לא יעשה נסתומה, פרשה פתוחה מתחילה בראש השורה. פרשה סתומה כמו אלה תולדות נוח מתחיל בסוף השורה. אז סתומה לא יעשה נפתוחה, אם אתה כותב פרשה, אל תכתוב לי את זה בתורת של שירה, שירה זה אריח על גבי לבנה, או שכתב את השירה הזו כתב הפוך, כל הדברים האלה פוסלים, או שכתב שלא בדיו, או שכתב את ההזכרות בזהב, הרי אלו יגנזו. אז מה אתה אומר לכתב שם משימון? איך הוא כתב שם משימון? הרי אם הוא כתב שם, אז היה צריך לכתוב שין ומם סופית, אבל הוא כתב שין ומם באמצע המילה. אז מה זאת אומרת שם משימון? אז איך הוא בכלל נהיה חייב? עונה הגמרא ודאמר קייטנא דתניא, רבי יהודה בן בתרא אומר, נאמר בשני בסוכות, ביום שני שמע כתוב ונסקיים, ביום שישי הוא נסחיה ובשביעי כמשפטם, לומדים חז"ל מים, מכאן רמז לניסוך מים מן התורה. אז הנה אתה רואה, שהתנא הזה דורש את כמשפטם, למילה מים, למרות שכמשפטם זה מם סופית, וגם נסקיים זה מם סופית, ובכל אופן אחת הממים הוא משתמש איתו לדרשה של מם התחלתית. איך הולך? ומדי פתוח ועשהו סתום כשר, אז הנה מצאתי מקור, שכאשר השתמשתי בפתוח לסתום, הפכתי אותו לסתום, בכל אופן הוא כשר, נאמר גם הפוך, סתום נמי ועשהו פתוח כשר. אז כיוון שזה קשה, אז כבר לא קשה. אם הוא כתב שם, אם הוא כתב את זה עם אם כזאת או אם כזאת, לא משנה. אומרת הגמרא, זה לא נכון. למה לא נכון? כי באמת, כשאתה כותב במקום פתוח סגור, זאת מעלה לאות. כיוון שבלוחות הברית כתובים המם הסופיים. המם הסופית כתובה. מם של אמצע המילה לא כתובה. אז ממילא, כיוון שהמילה שכתובה, המם שכתובה היא מם של סוף המילה, אז ממילא להפוך את המם של אמצע לסוף זאת מעלה. להפך לא. ולכן ייתכן שדווקא אם אתה שינית וכתבת את המם האמצעית בתור סופית, זה בסדר, אבל להפך, מי אמר שזה קשר? וזה הגמרא דוחה, מי דן? פתוח ועשהו סתום, אילויה כמעל אלי. הסתום, אנחנו נראה, זה גם עמד בנס, היה בלוחות, היה משהו מיוחד במינו. ואמר רב חיסדא, מם וסמך שבלוחות, בנס היו עומדים. זה הרי היה חקוק. אם זה היה חקוק, אז בעצם היה שני ריבועים. איך הריבוע הקטן עמד בתור הריבוע הגדול? לא ברור איך הוא לא נפל. מה חיבר אותו? אז אם כן, העניין של להפוך מם למם שהיא מם סופית שהייתה בלוחות, זה עניין גדול. אני יכול להגיד שיש פה עילוי לאות, אבל להפך אולי זה פסול.
אלא סתום ועשאו פתוח, גרוע כמגרלי. דאמר רבי ירמיה ביתימא רב חייא בר אבא, מנצפח, הכוונה את האותיות האלה שיש להם אותיות סופיות, אז את האותיות שבאמצע המילה, מם, נון, צדיק, פי, חף סופי, שזה לא הסופיות, אלא של אמצע המילה, צופים אמרום. זאת אומרת, בימי הדורות, חישים הנביאים. יצא שבעצם אם אחד כתב מם פתוח, זה צורה גרועה שאי אפשר להביא ראיה מרבי יהודה בן בטרה שיכשיר. אתה יכול להכשיר את המם סופית אם כתבת באמצע המילה, אבל אתה לא יכול להכשיר את המם של אמצע המילה בתור מם סופית. היינו לכתוב שם, זה אולי בכלל לא יעיל, כי אולי זה באמת בכלל זה אות גרועה, אז אולי על זה לא חייבים בשבת. אומרת הגמרא, בכלל כל העניין הזה שאתה אומר לי שצופים אמרום, כאילו זה איזשהו חידוש של הנביאים, מעורר אצלי שאלה. ותסברה, באמת הנביאים חידשו את האותיות הללו? והכתיב אלה המצוות שאין הנביא רשאי לחדש דבר מעתה? יש לנו כללים. הנביא אחרי מתן תורה לא מחדש חידושים בתורה. אז אם אני לא ראיתי בתורה כאלה אותיות, אז איך הנביא רשאי לחדש? הוכרח אתה לומר, אלא מי אהבי? אבל מידע לא אהבי הדין, אי באמצע ואי בסוף טבע. זה הייתה הבעיה. היו כל הסוגים של האותיות, היה בלבול קצת, ולא היה ברור מה מוכנס לאמצע הטבע ומה מוכנס לסוף הטבע. ואתו צופים ותקנינו. אז עכשיו כבר הכל מובן, אז לכן נתן הסובר שפתוח ועשאו סתום זה קשר, זה רבי יהודה בן בטרה. ועל אותו משקל, סתום ועשאו פתוח, גם כן הולך, זה הרבי יהודה של המשנה שלנו. אז לכאורה באמת, כך צריך להיות שאחרי שתקנו, אז לכאורה זה מועיל. אבל האמת, שכל מה שזה יכול להועיל, רגע, להלכה זה לא ככה, כי כל מה שזה מועיל זה עד שתקנו. אבל אחרי שתקנו, אז נגמר, אם אתה תבנבל, למרות שאני אומר שזה עילוי, והם היו כותבים הרבה פעמים את אותיות הסופיות באמצע המילה, יכול להיות שיש בזה עילוי, אבל אחרי שנביאים באו ותקנו תקנה, ואמרו אלה באמצע המילה ואלה בסוף מילה, נסגר העניין. ולכן באמת בסימן למד ב', המשרה, נכון. אז זה קבלה כזאת שככה יכתבו. שמה? נכון, גם בדניאל. אז סימן למד ב', סעיף י"ח, מם פתוחה שנדבק פתיחתה, זה הנושא. מכל פנים, השאלה פה זה נדבק, אם זה נסתם. כותב החפץ חיים, שאחרי שתקנו, הנה, וכן כל אותיות מנצפח הכפולים באלף בית, כותב את הראשונות בתחילת התיבה ובאמצעיתה ואחרונות בסוף, ואם שינה, פסול. אז למרות שלפני תקנת הנביאים היה מקום לומר שזה עילוי לאות, אבל אחרי שכבר תקנו, אחרי שכבר גזרו, להלכה נפסק שאסור לשנות. במחד פתאום באמצע ספר תורה אתה תמצא עוד סופית, זה פוסל את הספר. חוץ מלמשרה שם שדיברנו. גם. יש איזשהו מקום אחד שמופיע עוד סופית? כן, המשרה. מים שין רשאי. למרבה המשרה, המשרה. אומרת הגמרא, והקת יהיה למצוות שאין אבי רשאי לחדש דבר מעתה, אלא שכחו וחזרו ויזדו. אז האמת היא שכולם שואלים, מה זה שכחו? עד יושיעה המלך היה לוחות, והיה ספר תורה, והיה ארון ברית השם. אתה לא יודע? תסתכל. וגם איך כתבו את כל הספרי תורה האחרים? ישבו. אז אני לא מבין מה בדיוק שכחו, איך אפשר לשכוח? אתה יכול לשכוח, אבל תסתכל, כל סופר, מה הוא עושה כל סופר? הוא מסתכל, לא? מן הכתוב הוא כותב. אז ממילא השאלה פה, מה שכתוב שכחו וחזרו ויזדו, מעורר שאלה גדולה כך באחרונים ובראשונים. אז התשובה היא שבסופו של דבר, אתה צודק, עד יושיע לא שכחו. מי שנגנז שכחו.
ובאו צופים וחזרו ויסדו. זה עוד עניין, כן. אבל בהנחה שזה היה באשורית הכל, אז מה זה שכחו? התשובה היא, עד יושיעה באמת לא שכחו. או, כמו שכבר הגדרנו ואמרנו, רבנו חננאל אומר, שהם שכחו שיש הבדל בין אותיות פתוחות לאותיות סתומות. זאת אומרת, שכיוון שהם ראו בלוחות אותיות סתומות, אז את הסתומות הם שמו גם באמצע מילה. ובאו צופים, באו הנביאים, אמרו לו, יש אותיות שמתאימות לאמצע המילה ויש אותיות שמתאימות לסופי המילים. אומרת הגמרא, גופה אמר רב חסדא מ' וס' שבלוחות בנס היו עומדים, בוא נדבר על הנס. באמת כל אות, אומר הקדושת לוי, יש לה אור ושפע ממרום, יש לה אחיזה לאיזה מקום מסוים. אבל המ' וס' אין להם שום אחיזה. אז הן חסומות בעצם. ישנם נשמות בעולם, אומר קדושת לוי, שיש להם התעוררות פנימית. ישנם נשמות שלא מצליחות להתעורר. קדוש ברוך הוא לוקח אותם קרוב אליו. זה הנס הזה של ההתעוררות, כמו המם והסמך. דברים גבוהים. ואמר רב חסדא, כתב שבלוחות נקרא מבפנים ונקרא מבחוץ, כיוון שזה חקוק, אז אפשר לקרוא את זה משני הצדדים. אבל אם אתה תקרא את זה משני הצדדים, אתה תקרא אותיות הפוכות. מצד אחד יהיה כתוב נבוב, מצד שני יהיה כתוב בובן. מצד אחד יהיה כתוב שר או מן הדרך, מצד שני יהיה כתוב ורי סמך. גם הצורה של האותיות לכאורה הייתה הפוכה, זה לא כתוב. כתב, אבל זה חקוק, זה היה צריך להיות לכיוון אחד. העידנה לבי מדרש, אומרת הגמרא, אמרה לרבנה לרבי שועה בן לוי, עתו דרדקי העידנה לבי מדרש, ואמרו מי לדאפילו בימי יהושע בן נון לא היית מרכבתיו. אז הגמרא רוצה לומר, כך כתוב בספרים הקדושים, שמדובר פה באנשים שיש להם נשמות גבוהות, שקיבלו רשות לגלות סודות. והם באו לבית המדרש ואמרו, עוד מעט נראה מה הם אמרו. הבן יהוידע לא הולך על הפירוש הזה, הוא אומר שבירושלים, בבית המקדש, היו כמה בתי מדרש. היה בית המדרש המרכזי, אבל כמו שיש היום ישיבה קטנה וישיבה גדולה, אז אצלהם כנראה היה ישיבה, וחוץ מהישיבה, אלה שהתקדמו בישיבה יכלו לבוא לבית המדרש המרכזי. וכל שנה כנראה בא איזה שנתון חדש לבית מדרש המרכזי. אז השנה באה קבוצה כל כך מיוחדת במינה, שרק הם באו, רק בסך הכל זה השיעורים הראשונים שלהם, כבר אמרו פה חידושי תורה שלא שמעתה מוזן עוד מימי יהושע, אפילו יהושע לא שמע כאלה דברים. בואו נראה מה הם הדברים. הם דרשו את האותיות א' ב'. אמרי לרבנה לרבי ישועה בן לוי, עתו דרדקי העידנה לבי מדרש, ואמרו מי לדי אפילו בימי ישוע בן נון לא היית מרכבתיו. א' ב' זה א' בינה. על בינתך אל תישען כתוב. למדת הרבה, תמשיך ללמוד מרבותיך, וחוץ מזה, כל הלימוד שלך יהיה בעיון והעמקה, כי כך צריך ללמוד תורה. ג' ד' יש מצווה בתורה גמול דלים. התורה היא תורת חסד. אז יש עניין של גמילות חסדים, הן בכסף, שזה צדקה, והן בחסד בגוף. שכן, עכשיו, מצאנו שהגימל של הרגל של הגימל פשוטה לגבי הדלת. מה הייתה? מה פשוטה קרי דגימל לגבי דלת? עונה הגמרא שכן דרכו של גומל חסדים נרוץ אחר הדלים. מי שמחפש חסד, אז הוא הולך לעשות חסד. ולמה הדלת מאחור הפשוטה? קרי דדלת לגבי גימל, יש לו מה שנקרא עוד איזשהו שפיץ שהולך לכיוון הגימל, דלימצלי נפשי, זה משל כזה שהדלת ממציא את עצמו לגימל. משית היד אחורה לקבל. ומה היא טעמה מעד הרפי דדלת מגימל, אבל בכל אופן הוא הולך לצד השני, דליתן לבצינה, כי איך ידע לא לכסף מיני, אז אני לא צריך להיעלב, כדי שאני לא יעלב, אז שזה יהיה כזה חצי חסוי. ה' ו' זה שמו של הקדוש ברוך הוא. ז' ח' ט' י' כ' ל' עוד מעט נדרוש בהם דרשה.
ואם אתה עושה, כן, הכוונה לומד תורה ועושה את מה שאמרתי לך, שהתורה תהיה תורת חסד, גומל עם הדלים, גומל חסדים עם הדלים, לומד תורה וגומל חסדים עם הדלים, אז הקדוש ברוך הוא זן אותך וחן אותך ומטיב לך ונותן לך ירושה, וקושר לך כתר לעולם הבא. פתאום אתה מקבל מכתב בסינית עתיקה, ואתה הולך לשאול בקונסוליה מה כתוב, ואמרו לך, זה מישהו, יש לך איזה סיני אחד, כתב את השם שלך, רוצה לתת לך $1,000,000. טוב, יפה מצידו. מם, הוא מת כבר. אתה לא הכרת אותו, אבל הוא שמע עליך, איפה הוא שמע? לא היית שמע. מם פתוחה, מם סתומה, זה מאמר פתוח ומאמר סתום. הכוונה היא, יש דברים שמותר לגלות, יש דברים שלא, שהם סודות התורה. נון כפופה ונון פשוטה, כוונת הדברים לנאמן כפוף ונאמן פשוט. זה דרך הענווה. אדם צריך להיות ככה כפוף כדי שיוכל לקבל דברי תורה, אז צריך להניח את עצמו. לא להיות גאפתן, אין אני והוא יכולים לדור בכפיפה אחת, הקדוש ברוך הוא אומר על מי שגאפתן. אז לכן אדם מאוד מאוד צריך להנמיך את עצמו, וככה אוכל להיות נאמן כלפי הקדוש ברוך הוא. סמך עין זה סמוך עניים, כוונה בצורה מכובדת, ולישנה אחרינה, סימנים עשה בתורה וקנה אותה. מה שנקרא תחבולות תעשה לך, בשביל ללמוד תורה, אדם צריך לדעת איך זוכרים. כל אחד יש לו כללי זיכרון אחרים, איך שהוא זוכר טוב יותר, אז שיעשה לעצמו איזה מין צורות מסוימות שבהן יוכל להיזכר בסוגיות. פי כפופה ופי פשוטה, לפעמים הפה פתוח, לפעמים אתה תגיד דבר תורה, תגיד שיעור, תגיד דרשה, לפעמים הפה סתום, יש אנשים יותר גדולים ממך, מה אתה נדחף. צדיק כפופה וצדיק פשוטה, אז צדיק כפוף וצדיק פשוט. שואל לגמרא, זה כבר דיברנו על זה, נאמן כפוף, נאמן פשוט. פה הגמרא אומרת דבר מעניין, הוסיף לך כתוב כפיפה על כפיפתו, מכאן שנתנה התורה, ניתנה התורה במנוד ראש, הכוונה בענווה יתרה. הרמב״ם כותב על הכל ללכת בשביל הזהב. מידה אחת הוא אומר ללכת עד הקצה, והיא מידת הענווה. שם אין, זה אפר. כלום, זה, המידה הזאת זה המידה שמאוד מאוד הווה שפל רוח. ככה תלך במידת האמצע. אבל בעניין הענווה, אם אתה רוצה גם להיות מקבל וגם אתה רוצה שישמעו מה שאתה אומר, אז זה אדם צריך להיות ענב ביותר. שמע, אחרת אתה מה? אתה ריב עם כולם, מה יצא מזה? לפעמים כשאתה פוסק הלכה, כתוב שיהיה אחד מ-60 קצת שיהיה לו תקיפות, תלמיד חכם. אז בסדר, כשאתה פוסק הלכה, שיהיה לך תקיפות של אחד מ-60. אבל בהתנהגות שלך, בהנהגות שלך, אל תראה כזה, מוישה גרויס. אתה לא כזה. נתנו לך, אז תעשה מה שצריך. הוסיף לך, כתוב כפיפה על כפיפתו, כמה צריך להיזהר בזה, אנחנו כאלה. פעם אחת אנחנו עצבניים, פעם אחת הוא לא נתן לי מספיק כבוד, פעם אחת ככה, פעם אחת נדמה לי שהוא לא נתן לי. אז טוב, ככה אנשים חיים, וזה חבל, זה יוצר מריבות. קוף זה כלפי הקדוש ברוך הוא, קדוש. ורייש זה כלפי רשע. מה היית אמה מעד הרפי דקוף מרייש? באמת היא אומר רשי, לא הקוף מחזיר את פניו מהרייש, אלא הרייש מסתובב הצידה, לצד השני. בעצם הרייש מחזיר את פניו מן הקוף. רק דיבר בלשון נקייה, הקדוש ברוך הוא לא יכול לסבול את הרשע. אז באמת... הכתוב פה דיבר בלשון נקייה, אבל הרעיון הוא שבעצם הקדוש ברוך הוא מנסה להסתייג ממנו. ומה הייתה מה מעדרי תגי דקוף לגבי רש? אתם יודעים שתקוף הרי כותבים שפיץ לגבי, כלפי הרש, כלפי חוץ. אמר הקדוש ברוך הוא, אם חוזר בו אני קושר לו כתר כמותי. ומה הייתה מה קרי דקוף תלויה? למה לא מחוברת למעלה? דאי הדר בי לעיל ולעיל באה, שיהיה לו מקום להיכנס לחזרה. מסייל אל ארש לקיש דם ארש לקיש, מי דכתיבים לה לצימוי הליץ ולענבים ייתן חן. אז זה גם פה וגם שם, מה ההבדל? בא להתאמה, פותחים לו. אם הוא בא להתאמה, טוב, אתה רוצה, לא מפריעים לך. אבל בא להתאר, מסייעים אותו. אז זה הכוונה לענבים ייתן חן. יש פה מעשה אקטיבי כדי לקרב אותך. שין זה מלשון שקר וטף זה אמת. למה שקר מקרבן מילי ואמת מרחקה מילי?
השקר זה שין קופרש, אותיות צמודות, האמת לא ככה. שקרה שכיח, מצוי. קושטה לא שכיח, אז היה צריך לחפש בכל האותיות. מה הייתה מהשקרה אחת קרקאי ואמת מלבן לבוני? השקר אין לו רגליים, עומד ככה על רגליים רק על רגל אחת, הרש, השין, קוף. אבל האמת יושבת חזק על הקרקע. תשובה קושטה קאי ושקרה לא קאי, השקר לא עומד. ישנן דרשות בעד בש. זה רש"י פה כותב שהכל פה זה מספר יצירה, דברים מיוחדים. מכל פנים, הדרשה בעד בש זה אותי תאב, הרשע, את אבה לא, את אבה לא, זה מלשון שאלה. הרשע לא רוצה אותי, אומר הקדוש ברוך הוא, אז אני צריך לרצות אותו, את אבה לא, או מה זה בית שין? בי לא חשק, השמי יחול עליו, כאילו הקדוש ברוך הוא אומר, מה אתם רוצים? הוא לא רוצה אותי, אז לא צריך. ג' ר', גופו טימא, ערכם עליו, או ד' ק', דלתותיי נעל. כן, דודי קורא, הוא חמק עבר, אז הוא בעצם מחפש אותך כדי שתפתח לו את הדלת, אבל אתה מה? אז קרנב לא אגדיה, אם הוא סוגר את הדלת, אז אני, מה אני אעשה? עד כאן מידת הרשעים. אבל מידת הצדיקים עד באש, אם אתה בוש, אז ג' ר' ד' קוף, אם אתה עושה כן, גור בדוק, היי צדיק ואף פי סופית, הכוונה היא חציצה אני עושה לאף. אני גורם שתהיה חציצך בינך לבין כעס או חרון אף בעולם. זין, עין, חץ, סמך, תת, נון, זה סוג כזה של דרשות שממשיך בעד באש, ואין, אתה מזדעזע מן הסתה. יוד מם וכף למן, אמר שר של גיהנום לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, לים, כל, הכוונה היא אין לי מקום בגיהנום לכולם, לא, יש לי דווקא. אמר הקדוש ברוך הוא לשר של הגיהנום, אז בכל אופן אני לא נותן לך את כולם, ופה צורת הדרשות זה מאמצע אותיות, א', ח', ס', ב', ט', עין, אז מה בעצם הדרשה? אני חס עליהם מפני שבעתו בגיב, בגימל יוד פי זה ניאוף. ודלת כף צדיק זה הם דקים, הכוונה תיאורים, כנים הם, כנים הם, דוברי אמת, וצדיקים הם. והי למד קוף זה אין לך חלק בהם, למה? כי הם עושים מצוות. ומרזן שין תף, אמר גיהנום לפניו, ריבונו של עולם, מראי, אדוני, זנני מזרעו של שט, הכוונה היא, אני רוצה את כל אלה שבאו משט, הרמב״ם כותב שמדור שט התחילו להתפרש העבודה זרה בעולם. אז לכן הוא אמר פה שט, למה הוא לא אמר אדם הראשון? אדם הראשון ידע את האמת, אבל מזרעו של שט התחילה לפסוע בעולם עבודה זרה. לכן את כל אלה אני רוצה אצלי, כך אומר הגיהנום. אמר לי, א' למד ב' סמך, ג' נון ד' סמך, להיכן או ליכם? התשובה היא לגן הדס, זה גן עדן. היי עין וו פי סופית, אמר גיהנום לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, עייף אנוכי, כתוב שם זין צדיק ח' קוף, זה סוג של דרשה, הללו זרו של יצחק, בתת ר' זה בעצם שמור והמתן לי. יתר הדרשות, יש לי כיתות, כיתות של עובדי כוכבים שאני נותן לך. אומרת המשנה, הכותב שתי אותיות בשוגג, באלם אחד חייב. השתי אותיות בשוגג, באלם אחד, מדובר שאחד שכח שאסור לכתוב בשבת, או שכח שהיום שבת, והוא לא זכר את זה גם בין כתיבת אות לאות. כתב בדיו, בסם, בסקרה, בקורמוס, בכאן, קנטום, בכל דבר שהוא רושם, כוונה שרישומו קיים. כמובן דיברנו על כך שאם אחד כותב בדבר שמשמעה בטל מן העולם, הוא פטור. אנחנו נראה את זה גם פה היום. על שני כותלי זוויות, זה חידוש גדול, בן אדם כתב שם בפינה על הקיר הזה ועל הקיר הזה, אבל הם צמודים אחד לשני, אבל זה בכל אופן שני כתלים, אף על פי כן, יש לזה איזשהו כנראה קשר בין האותיות והוא חייב. או על שני לוחי פנקס, אפילו הכוונה לחנווני על פנקסו, הכוונה לפנקס כזה,
כמו שהמילון, המילון בנוי מזה שיש לך דף שהוא ארוך יותר מהדף שקודם לו. זה דף ודף ארוך יותר ועוד דף עוד יותר ארוך, וככה זה בשביל למצוא את האותיות. אז אם אחד כתב שתי אותיות, זה לא באותו דף. זה אות אחת בדף אחד, והאות השנייה בדף השני, אבל כשאני פותח את הספר, אז אני רואה כבר את האות השנייה, אני רואה כבר את הדף השני, כי הוא בולט החוצה. אז במצב שכזה, הוא גם כן חייב. והם נהגים זה עם זה חייב. אם אני לא הייתי רואה את האות השנייה כי הייתה מכוסה, אז משהו אחר. אבל אם הם נהגים, זה מה שנקרא עוד ועוד עוד לידה, למרות שזה בשני דפים, הוא חייב. הכותב על בשרו, גם כן חייב. אז אחד שכותב על בשרו, הוא גם כן חייב. האמת היא שכולם שואלים, אבל זה נמחק. תכתוב משהו על הבשר, זה נמחק, אז למה הוא חייב? זה לכאורה, אין לזה... או על חול, עוד רגע נראה. אבל כרגע שאתה כותב על הבשר, אז התשובה היא שכתוב באחרונים, שבאופן סתמי זה לא היה נמחק. רק יש פה חום הגוף, ויש פה נוזלים, ויש פה לחות, אז ביחד זה נמחק. אבל מצד הכתיבה זה לא היה אמור להימחק. המסרט על בשרו. אז רב לזר אומר חייב וחטא, וחכמים פותרים, כי הם אומרים שלא זאת הדרך שכותבים. מי ככה כותב? כתב במשקים, במי פירות, באבק דרכים, מה שדיברתם, או באבק סופרים, זה אפרורית כזאת שתחתית כסת הסופר, ובכל דבר שאינו מתקיים, בלחות כזאת שעל החלון באוטו או בבית, פתור. זה לא שזה מותר, אבל פתור. כידוע שכל המשחקים האלה, השבצנה, ואפילו באוויר כתוב לא לכתוב. אז כל הדברים האלה, אני לא אומר שהוא חייב, אבל... בעידים של החלון. אז לא לכתוב, אמנם פטור, אבל לא לכתוב. ואם הוא כתב לאחר ידו, לאחר ידו, יש כאלה כותבים ככה, רוב האנשים, יש כאלה, הוא הופך את היד ככה, הוא כותב, ככה. אז אפשר לכתוב, יש כאלה, אני ראיתי אנשים שככה הם כותבים. כותבים בפה. או בפה, או ברגל, או כל מיני צורות שהן לא מקובלות. אז פה כתוב שכיוון שהוא לא עשה דברים מקובלים, לאחר ידו, ברגלו, בפי ומרפקו, כתב אות אחת סמוך לכתב, אז הוא הצמיד את האות הזאת לכתב אחר, או כתב על גבי כתב, הכוונה הוא העביר קולמוס על האותיות שכבר היו כתובות, נתכוון לכתוב חטא וכתב שני זיינים, הרי יש שכותבים חטא עם ו' וזיין, יש עם זיין וזיין, אז הוא יצא לו ככה, הוא יצא להתכוון חטא, אבל שכח את הגג מלמעלה, אז יצא לו שני זיינים, אחת בארץ ואחת בקורה, או אחת... או כתב על שני כותלי הבית, או על שני דפי פנקס, ואין נהגים זה עם זה, בכל המצבים הללו פטור. אז למה הוא פטור? כיוון שזה לא כדרך. אז כשהוא כותב שלא כדרך, אז באמת הוא פטור. אבל שני תנאים, ואפשר לתגע, אז יש משמעות למילה הזו. עוד פעם, לא, הוא רצה לכתוב חטא, נכון? אתה צודק, אמור. לא, אז אם הוא רצה לכתוב חטא, רק יצא לו ככה, אז חטאת הוא לא חייב, לא שזה מותר, זה אסור כמובן. יצא לו מילה. יצא לו פעמיים, ואף על פי כן, ואף על פי כן, זה, איך אומרים, יצא לו, זה כמעט, אני לא אגיד מתעסק, אבל זה שוגג, זה סוג של שוגג. כתב אות אחת בצורה של נוטריגון, אתם יודעים, נגיד הוא כתב רב, כזה רש עם פוסטרופי כזה מלמעלה, זה מסמל מילה, זה לא סתם אות אחת, זה מסמל מילה. זה קיצור של מילה שלמה, גם כן חייב. אז רבי יהושע בן בטרה מחייב, אבל חכמים פותרים. כי סוף סוף זה לא שתי אותיות, אז לכן חכמים פותרים. טוב, אומרים. מה למה, אתה אומר?